טוב, יש לי פה רשימה של סטודנטים, אתם בטח מכירים אותם, ואני רוצה למצוא את כל הטלים ברשימה. יש איזה מישהו שעובד איתי שאומר שבישראל לכולם קוראים טל. אז איך אני עושה זה? אני משתמש בחיפוש. חיפוש נמצא פה בלשונית הבית, או מה שאני משתמש בו זה קונטרול F, ובואו נחפש את הטלים. אז אני מקליד פה find what, טל, בדרך כלל אתם תקבלו את זה ככה, וכמובן שיש לנו טלים בקורס. אבל השאלה הנשאלת, אם יש לנו טלים. בשביל לענות על זה, אני יכול להגיד לו, שאם זה כל מה שיש לי בגיליון, בתא, תמצא את זה. אתם רואים שכרגע זה מצא גם את ליטל. matching tile sale content, תמצא את הבא, יש לי טל, יש לי טל, יש לי טל, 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 אין לי טל הפעם. עוד פעם, אם אני מוריד את זה, גם לי טל נכנסת. בסדר? אפשר match case, זאת אומרת אותיות קטנות וגדולות, אפשר לחפש רק בתוך נוסחאות, וזהו לסרטון הזה.